היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד ולוג. ממש עכשיו אני נוסעת לתל אביב. וואו, כמה מפתיע, כל כך לא צפוי. האמת שאני מאוד מתרגשת, כי היום אני הולכת להתארח בפודקאסט של שלומי לקאו. אני מקשיבה לפודקאסט שלו ואני מכורה. אם אתם לא מכירים את שלומי, הוא יוטיובר נדיר, יש לו סרטונים כל כך חשובים. יש לי עוד כמה אירועים בתל אביב, אז הולך להיות לנו יום עמוס, מלא בכיף, כמו שאני אוהבת. אני חייבת לומר שאני ממש אוהבת כשעמוס לי. אני פחות אוהבת שיש לי ימים שבקושי יש לי מה לעשות. אני תמיד כזה... כל הכבוד מיכל, שפכת. זה למה אני לא צריכה להביא את הקפה לחדר ולהזיז את היד תוך כדי כמו מטומטמת. ננקה את זה. פלופ. יופי. בכל מקרה, נראה לי הבנתם אותי. ספרו לי איך אתם אוהבים ימים עמוסים, או שדווקא אתם מעדיפים ימים שקטים. זה מה שאני לובשת להיום. החולצה הזאת בכלל של ניקיטה, זה משיעין, אם אתם זוכרים שהבאתי לו. יוצאים לדרך. Let's go crazy, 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 till we see the sun. תגידו, גם לכם זה קורה שאתם נועלים את הדלת של הבית ואז אתם יוצאים החוצה ואז אתם אומרים, רגע, שכחתי לנעול אולי? ואז אתם חוזרים לבית רק כדי לוודא שהדלת נעולה ואתם מגלים שזה כן נעול. זה כל הזמן קורה לי מחדש, זה קרה לי גם עכשיו, מן הסתם. אני הגעתי לתל אביב. אין, תמיד שאני בתל אביב אני מאבדת את עצמי. וואו, איזה בניין יפה, נכון? לא משנה מה, תמיד שאני בתל אביב אני מרגישה תיירת. האמת שגרתי עד איזה גיל 5-6 בתל אביב. אני עדיין לא מכירה את תל אביב מספיק כי הייתי ילדה קטנה. נראה לי שהגעתי. דו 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 דו. אוש. הופה, הגענו. וואי, יפה פה. את עושה בלוג? כן, בלוג. מה אתם אנשים? שלום, כאן לקאו. אנחנו היום נקליט ונחפור במוח. נכון. אין לי מושג מה הולך להיות, הוא יודע. אני גם אין לי מושג, אתה מבין פרי סטייל. כן, זה זורם? כן. מושלם, כמו שאני אוהבת. וזה עדים שיתגנן מאחורה. יש לך ממש צוות כאילו. טוב, אז זה המאחורי הקלעים של האולפן של שלומי, שזה מה שאתם רואים בדרך כלל בפודקאסט שלו, אבל זה מה שקורה מאחורה, שזה כל הדברים שאסור לי לגעת. כל הקונטרולר, יש שם חדר הקלטות. מגניב. כאן אפשר לראות, הוא יכול לראות אותי? כן, גם את רואה אותו. אוקיי. זה לא חדר חקירות. חשבתי זה המגניב הזה שכאילו רואים מצד אחד. מה אתה עושה בחדר הזה? זה מטבחון וחדר תקלוט של הבעלים של האולפן. מגניב. עשית פעם מאחורי הקלעים של הפודקאסט שלך או שלא? לא, עדיין. נו, אז תחשוף. מה, אני חושפת, זהו. אני חייבת לומר שאף פעם לא עשיתי פודקאסט בצורה כזאת מקצועית, אני בדרך כלל בבית עם מיקרופון, זהו. אז יש לו כאן מצלמה אחת, מצלמה שנייה ממש כאן, ומצלמה שלישית, בעצם זה מצלם אותו, אותי ואת שנינו ביחד. מגניב. אני יכול לחתוך חתים, מי שאף אחד שם לב, שעורתי רבע שעה מהשיחה, ואף אחד לא שם לב. עובדה נחמדה, אני ממש רציתי ששלומי יזמין אותי, אבל לא היה לי נעים לבקש. כי אמרתי כזה, בטח הוא לא ירצה, ואז הוא ממש זרם. כולם מוזמנים לפודקאסט שלי, באמת שכולם מוזמנים. כן? הייתי יכולה לעשות פה לוז כל יום, כל שעה מחליף מישהו, אבל אנשים עסוקים, עבודה, לימודים. נהייתי הצלם ולוגים שוב פעם. כן, יאו, אימא זה נפל, מה עושים? אוי, בסדר, זה כן, אני מקופנה קצת עייף. אוקיי. פשוט מרים לנו את החזרה למעלה. אוקיי. וואי, איך אני מפחדת כאילו להרוס או משהו. כל טוב. אז ככה עושים דאבל, חברים. התקופות שלה. כן. כל כותרת הייתה, אני לא מאמין, לא תאמינו. למה? עד היום אני עושה תמבלינים כאלה. תמיד, דבר כל כך סן ברמות. כן, זה כן. אני לאחרונה נהייתי מודעת לפרצופים המוזרים שאני עושה בתמבלינים. אז אני סיימתי את הפודקאסט והיה לי סופר כיף. עכשיו אני בדרך למשהו ממש מרגש. אני מרגישה שכל היום הזה הולך להיות ממש מרגש. אני הולכת לפגוש עכשיו את אמה אביטל. וואי, אני מכירה אותה עוד לפני שהיא נכנסה לטיקטוק. אני אשים לכם קישור של הבלוג הראשון שנפגשנו. קיצר, היא הגיעה לארץ, מארצות הברית. או אם ממש לדייק, אז היא הגיעה מניו יורק. כל כך הרבה זמן לא פגשתי אותה בגלל כל הקורונה וזה. אז עכשיו היא באה לבקר בארץ. יש כל כך הרבה אנשים ש...
שעוברים ברחובות בתל אביב, ואני כל שנייה מורידה את המצלמה כי לא נעים לי שגילו בואים בי מצלמת את עצמי. אנשים כזה דופקים לי מבטים כזה של מה היא עושה. אני מרגישה שאני כל הזמן אומרת לכם את זה, אבל לא יודעת, אני עדיין לא תפסתי ביטחון כשזה נוגע לצלם ולוג ברחוב. זה מצחיק, אני כל כך הרבה שנים יוטיוברית ועדיין אני מתפדחת. תראו מי כאן, שלום, מה קורה, שלום, מה קורה, שלום, מה קורה, מעולה, וואי אימא לי לראות אותך, אומייגאד, יואו את לא מבינה כמה שהתרגשתי, הציבת נישואים? לא זה סתם, וואו, מיכל מאורסת, לא זה סתם, יש לי את זה תמיד, אומייגאד, יואו גם אתכם לא ראיתי מלא זמן, תגידו שלום לבלוג, שלום בלוג, ומקס שהוא עושה את הפילטרים ואלינה מהטיקטוק אם אתם מזהים. כן, יש את השקולות מה שנקרא. אנחנו עכשיו נזמין פוקי. ימי! עגבניות, נבטים, טיפה תירס. תודה רבה. אוקיי, של מי הכי יפה? אלינה, מקס, אמא או מיכל? הרוב אומר שאלינה. גם אני חושבת ששלך. לא, אם כבר שלך יותר יפה משלי. לא, שלך מקום שני. אבל זה לא משנה, בסוף זה אכיל. נכון, אני איתם את השטיות, הם היו בדיוק באיזה מקום שנקרא טילה. היה ממש שווה. זה הסעי ואוכמניות, בוא ניתם. וואו, טעים. קולים באלנג'ר, את יודעת מי זאת? מירנדה סין. כאילו. אז היא ממש אוהבת בובה, זה כאילו היא עושה משקה בובה עם גבינה מעל, וזה כאילו זה. אז זה משקה של יוטיוברי? לא, אבל היא ממש אוהבת את זה. אוקיי, מירנדה סינס, אם אתם מכירים, זאת שעושה ויש לה אודם אדום. לחיים. זה ממש טעים. זה מצ'ה, אני פחות אוהבת מצ'ה, סורי אמא. זה פחות הקטע שלי. טעמתי מצ'ה קר ולא אהבתי, אני אוהב מצ'ה חם. אבל לדעתי, מי שהכין לך או לא הכין לך טוב. לא, קניתי את זה פשוט. וואו, מה? זה ממש טעים. אם אתם רוצים להכניס אותו מצ'ה, לאכול את זה, או למקומות שמוכרים מיקס אנד מצ'ה. היי, אגב, בחול. נראה לי המצ'ה ניצחה, והמשקה הכי טעים. היי, מה קורה? בטח, בכיף. היוש. תודה. מה קורה? הפסקתי יותר מדי אחרת. ביי, תהנו. אני הורסת את היופי. יאללה, בוא נראה איך זה. מושלם. וואי, זה ממש טעים. אני כאילו לא בן אדם של סלטים, אבל זה ממש טוב. זה לא במצב. זה כמו שמי חדנה. יוצאים לדרך, אופה, היי. הגענו לכנס משפיענים, ואין לנו מושג מה הולך להיות. אמרנו, נבוא, למה לא? אוי, מלא. רואים אותנו בכל המראות האלה, איזה קול. מעלית מגניבה. היי! מה קורה? אני גם לא ידעתי שאת באה, עכשיו ראיתי באישורי הגעה שאת באה. אז עכשיו יותר טוב, כשאתה כאן זהו פנן. אני מפוצצת מהאוכל, אבל מסתבר שיש כאן מלא המבורגרים. היה לך ירוק פעם קודמת שפגשתי אותך? היה לך צהוב. ראינו לפני שנתיים, לא? לפני שנתיים? למה אני מרגישה כאילו פגשתי אותך אתמול? חברים, עברנו את הקורונה והזדקנו, אין מה לעשות. וואי וואי. אתה יודע שבחיים לא צבעתי את השיער? איזה צבע מיכל צריכה לצבוע את השיער? יאללה, אני אומר כפול. לא! אין מצב, לא. קבלו איזה סטייל מטורף, המכנסיים שלו זוהרים. מי פה זוכר את הסרטון הראשון שלו ולמה הוא בחר ליצור אותו? תראו, ארנב קטן וחמוד. איך בא לי ארנב? אור מציע נישואים. אומייגאד, סוף. נו, יאללה, תוציא את הבת. מחקה אותך. אז דידי אמרה מיכל בוא איתנו אחרי האירוע של הכנס, וואלה תזרמי איתנו לאן? לצגת אופנה של קרידוס בסטלה בר. אז כן, נראה היום שמלות קלה. הופה, רמש שווה מאוד. יאללה תציע לה. אז דידי הולכת לראות שמלות קלה ולבחור את השמלה העתידית שלה. צריך להיות מוכנים מראש כי זה קשה ביום של האירוע כזה לבחור. אז אנחנו עכשיו הגענו לבת ים. וואלה אני כאילו בהלם מהספונטניות שלי. פמיניסטיות, למה לא בן ים? למה לא בת ים? אוי, אהבתי, אהבתי! פמיניסטיות!
מציאות. יופי. מה רגע, לא, יא מצחיק. להפך, שוביניסט, לא. בדיוק, כי בת ים זה פמיניסטיות. בן ים, אני תומך. תשאלו בתגובות אם אתם תומכים. אני בעד בת ים ולא בן ים. אומייגאד, תראו את התרנגול. נראה לי הגענו לאירוע. הנה שטיח אדום. לפני שנמשיך בוולוג, אני עכשיו מצוננת, לא רלוונטי. בכל מקרה, אם אתם נהנים מהוולוג, אתם מוזמנים להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, לפרגן בלייק. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו, תרגישי טוב. בוא נמשיך. מראיינים אותנו, אני מצלמת מהצד, זה כזה מצחיק. יש לנו מופע שירה. הופה, תראו מי כאן. עכשיו יש עוד תצוגה של שמלות אחרות. זה לא נגמר. יאללה, שמלות קרה. יאללה, עכשיו חתולה. וואו, רק שהם לא התנגשו, אומייגאד. וואי, מוסלם. וואי, וואי, איזה סינדרלה. את כבר בוחרת איזה שמלה בא לך? וואו, יאללה תתכונן, היא כבר מוכנה. מה יקרה? דוגמנית, איזה פרצה. ג'וזי מתעלף. וואי, וואי, וואי. וואו, איזו נסיכה, יואו. צצה. וואו, אומייגאד, כמעט ערכתי על זה. וואו, קריני המושלמת. זה אשכרה. תזכיר לי חתונת! אומייגאד, התנגשות! אומייגאד, וואו, וואו, זה היה חלק! וואו, איזה נדירה! אלמוג! יאללה ימי! איזה פצצה! זאת שמלה! וואו, איזו יפה! עוד כפיים לדוגמניות שלנו! איזה מלכות! יפות אחת אחת! וואו, זאת שמלה מטורפת! יואו, איזה שמלה ענקית! מימי שלנו! וואו! זאת נראה לי השמלה הכי מטורפת עד עכשיו! אימא ל... זה ממש נראה כמו חתונה. זה מזכיר לי כמו בסרטים. טוב, האירוע נגמר. אז אני מקווה שנהניתם בוולוג. הדבר הטוב של היום הוא של הילה רביבו, והיא קיבלה 100 במבחן בהנדסה. כל הכבוד! אגב, אני אשים לכם קישור לפודקאסט שהתארחתי אצל שלומי לקאו, זה עלה כבר. אני אשמח שתגיבו לו שבאתם ממיכל. אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש!